אנחנו הולכים להכין חלב סויה, ובאבא אני אמשיך עם הסויה לטופו. כמו שאתם רואים, יש פה סויה בין. אוקיי, עכשיו אדמאמה זה זרע ששייך למשפחת הסויה. אוקיי, אבל הסויה זה בעצם הבין היותר חשוב. אני אראה לכם איך זה נראה. תדאגו שהסויה שאתם קונים זה non-GMO, אוקיי? הבעיה עם כל מה שקורה עם הסויה, עם שמן סויה, זה בגלל שזה עבר, כמו שאמרתי, שינוי גנטי, שהוא יותר עמיד לחומרי הדברה, ובגלל זה אנחנו מסתכלים על מוצרים שרשום non-GMO, genetic modifies, אוקיי? אז הנה הסויה היפה שלנו, תראו איך הוא נראה. תראו איזה יפים הם, כמו כדורים ממש שלמים כאלו. אז תמצאו את הסויה, זה הצבע שלה. אני אקח כאן קערה, קח כמות יפה. אוקיי, אז הוספתי לזה נוזלים. שלנו הנה הכל הלילה, תראו איך התנפחה, תראו איזה יופי. זה הסויה. הסויה זה בעצם, זה החלב הצמחי שהוא הכי הכי, שיש בו הכי הרבה רמת חלבון מכל השאר, יותר מהקוקוס, יותר מהשקדים, בזה יש הכי הרבה חלבון. אז בגלל זה גם אנחנו נכין מזה טופו. הטופו בעצם זה תהליך כמו שעשינו להכין את הגבינות, בדיוק אותו תהליך, אבל לא משתמשים בחומץ, בחומר אחר. אנחנו נמשיך הלאה אחרי שלנו את החלב סויה, אני אמשיך הלאה להכין טופו ואני אעלה את הוידאו אחריו. כרגע אנחנו נכין את החלב סויה. תראו איזה יופי. אז יאללה, יוצאים לדרך. אוקיי, הסויה בין, הוא חייב לעבור תהליך של חימום. זה לא כמו השקדים שעשינו, או הקוקונט. אוקיי, אז אנחנו נשים פה הכל כוס, עוד הפעם, אותו דבר, אותו פעולה של מים שזה בתחינה. וכשזה יהיה בטיפת הנוזל. אני אוסיף לזה עוד נוזלים בהמשך, אחרי שאני פשוט אסנן אותו. אוקיי, אז טחנו אותו טוב טוב טוב. כרגיל יש לנו פה את הקערה. וצ'יז קמט. אני עכשיו אסנן. ונחזור על הפעולה כי אני עושה כמות יותר גדולה. כי אני ממשיכה לטופו. אבל החלב עדיין לא מוכן. זאת אומרת, יוצא חלב. הופה. וואו. זה חלב ממש מעניין, מלא בפרוטאינים, מאוד סמיך לעומת הקקאו והשאר. לא שהוא לא יותר בריא מהם, החלב קקאו הוא הכי בריא מכולם, אוקיי? זה פשוט יש פה הרבה חלבון. הוא יותר משחק לכם בבלוטת התריס, בכל מיני הורמונים וכאלה, אז... אני חושב שהוא כולו... צריכה למצוא מכשיר שסוחט את הדברים האלה. אני אפתיע אתכם עם איזה משהו מגניב. אני אעשה מלא ריסרצ'. אוקיי. כשאתם לומדים להכין חלב מהצומח, כמו שקדים וכמו שעשינו עם הקוקוס, אתם תדעו כבר להבדיל במרקמים, אוקיי? אני רוצה לכם, להראות לכם את המרקם הזה של הסויה.
זה המרקם שלה, היא ממש ממש יותר שמחה אפילו מהחלב עצמו. אוקיי? תראו איזה יופי, תראו איך הוא נדבק. היא יותר שמחה מחלב של פרה. זה יותר שמח, שמח אפילו מהחלב של השקדים, שהוא היה קצת שמח. יש בו המון המון פרוטאינים. אחרי שסיננתי את הכמות שאני רוצה, אני מדליקה פה סיר ומכניסה את כל החלב שיצא לי. תראו איזה צבע יפה יש לו. אסור לשתות את החלב של הסוי לפני שמבשלים אותו, אוקיי? לא אוכלים את זה למבושל. אז אנחנו נעשה לו חימום. נביא אותו לרתיחה. אש בינונית. ואנחנו נוסיף לו קצת ממתיק שהוא יהיה מוכן. כל אחת שתוסיף את הממתיק שהיא אוהבת. אוקיי, אנחנו ממשיכים פה להרבב, לחזור אליו כל איזה 15 דקות ולהרבב מלמטה. אוקיי, להרבב מלמטה שהוא לא נדבק לקרקעית של הסיר. לקחת מסננת ולהוציא את כל הקצף, אוקיי? להוציא את הקצף החוצה. אנחנו לא רוצים את הקצף פה. ממשיך להתבשל כל הזמן, פשוט פעם בכמה דקות, ב-5 דקות, 10 דקות לבוא ולערבב אותו למטה. כשמרגישים שהוא כבר ממש מתחיל לבחות חם, לא לזוז ממנו כדי שהוא לא יגלוש, אוקיי? עכשיו, אני הוספתי לזה עוד כוס וחצי מים. עכשיו שהוא ברתיחה, מתחיל להתחמם יותר, הוספתי לו כוס וחצי מים. בגלל שהוא מגיע לרתיחה וכמובן זה סוג של שועית, אז כמו שאתם יודעים, מתנפחות, הן אוהבות לשתות מים, וכרגע אנחנו מבשלים אותה, אז היא ממשיכה לשתות עוד נוזלים, אז הוספתי לה עוד מים, אוקיי? אז להוסיף נוזלים בשלב הזה, להוסיף מים בשלב הזה. מכינים חלב. במקום לכלוב, אנחנו מכינים אותו. זה נחמד לשלב חלב צמחי בתזונה. לפעמים ככה לתת לגוף קצת הפסקה מכל כל ההורמוני וכל מה שקשור לחלב פרה. כבר התחלתי לטעום אותו. הוא כבר מתחיל קצת לאבד את הטעם של השועית שהיא לא מוכנה. מכירים את הטעם הזה? אז לאט לאט הטעם הזה נעלם מפה, ככל שזה יותר ויותר מתחמם. וזה חלב סויה. הוא חלב קצת יותר מורכב בעשייה שלו, בגלל שצריך להביא אותו להרתחה, בניגוד לחלבים השניים. קוקוס זה החלב הכי קל להכין, כי הוא חלב שכמו שראיתם, מסקית, מים חמים, בלנדר, סינון, יש לכם אחלה חלב. השקדים צריכים לנוח במים לילה לפני כן, שזה בעצם הדבר שהכי אפשר לעשות אותו צ'ק צ'ק. והסויה, כמו שאתם רואים, היא צריכה לנוח כמו השקדים, אבל אחרי שהיא מוכנה ועבר סינון, היא צריכה בישול. אז הסויה בעצם זה החלב שהכי מורכב להכין אותו מכל החלבים שלמדנו עד עכשיו. אני תכף איתם אותו, אני אגיד לכם אם הוא שווה את כל המאמץ הזה. אני לא מאמינה, כי הקוקוס והשקדים היה להם טעם של ממש טעם טעים. זה יותר אוכלים, כמו שאתם יודעים, אנשים שרגישים לחלב, תינוקות למיניהם, בפורמולות. חלב יותר מורכב, מלא יותר חלבונים. אוקיי, אז הסויה שלנו מוכנה. היא הגיעה לרתיחה. אני אראה לכם איך זה נראה, רגע. אוקיי, זה החלב סוי, אחרי שהוא רתח. אחרי שהוא רתח ומעבירים אותו לקערה שרוצים או בסיר, אני שמה לו טיפה וניל, ממש טיפ וניל שיהיה לו טעם. יצא לי כמות ענקית, אני פשוט ממשיכה לעשות עכשיו את הטופו, אז אני רק רוצה לטעום את זה איתכם ואני ממשיכה הלאה. אתם תראו את הווידאו הבא על הטופו אחרי שאני אעלה את זה. אוקיי, שמתי פה קצת ונילה, קצת מייפל, כל אחד שתשתמש ביצירתיות שלה. הטעם שלו הוא, רגע, שנייה, בוא נראה איך הוא. אני פחות מתחברת לסוי, אין לי שום קשר אליו. אני לא יודעת למה אף פעם לא התחברתי לזה.
חלב מאוד מורכב להכין, לוקח הרבה מאוד זמן לעומת השקדים והקוקוס. אני ממש ממליצה לעשות את הקוקוס או את השקדים, לא את הסוי. גם מבחינת המרקם שלו, מכל הקטע שלו, לא התחברתי אליו. אבל ככה מכינים את זה, אוקיי? בהצלחה, מה שתחליטו לעשות. ואני ממשיכה לטופו, אז תאכלו לי בהצלחה.